תמיד רציתם לדעת איך מעצבים חלה עגולה בקלות? הנה סרטון שיעזור לכם, גם אם אין לכם מושג איך קולעים צמה. מכינים בצק חלה, כל מתכון שאתם אוהבים כמובן יתאים. יש גם מתכון לחלה דבש ממש עכשיו בעוגיונת, אם בא לכם, לינק בתיאור הסרטון. לאחר התפחת הבצק, מעבירים אותו למשטח עבודה ומחלקים לארבעה חלקים שווים. מומלץ לעשות את זה בעזרת קלף פלסטיק, אבל אפשר גם בעזרת סכין. מגלגלים כל פיסת בצק לרצועה הדוקה. חשוב לא לעבוד על משטח מקומח מדי כדי שהרצועות לא יאבדו את צורתן וישתתחו. עם זאת, אם הבצק מרגיש לכם מביק מדי, ניתן לשמן אותו קלות. לאחר שיש לנו ארבע רצועות מוכנות, מלפפים כל שתי רצועות סביב עצמן עד לקבלת צורת בורג. את שני הברגים שנוצרו מלפפים זה סביב זה, ולבסוף מגלגלים לצורת עיגול ומתקבלת חלה עגולה. כעת כל מה שנותר לכם זה להטפיח שוב לפני האפייה, להבריש בביצה, אם רוצים אפשר גם לפזר סומסום משקדים, אופים עד הזווה והתייצבות, מזגגים במאה דבש אם רוצים, ומגישים. המתכון המלא בעוגיונת, בתיאבון, תודה.